אנחנו קוראים מתוך כתבי בעל הסולם, עמוד 398, מאמר מהות הדת ומטרתה. ניתן לשאול שאלות באתר קבלה לעם, kab.co.il. שאלות נבחרות תשאלנה כאן במהלך השיעור. מאמר מהות הדת ומטרתה. כאן אני רוצה להשיב על ג' שאלות. האחת, מהותה של הדת מהו? השנייה, אם מטרתה מקווה בעולם הזה או לעולם הבא דווקא? השלישית, אם מטרתה עומדת לטובת הבורא או לטובת הבריות? ובהשקפה הראשונה, יתפלא כל מעיין בדבריי ולא יבין את ג' השאלות הללו שהצבתי לי לנושא המאמר הזה. א', שהרי זיל קרי בי רב הוא, ומי הוא שאינו יודע מהו דת? ב', ומכל שכן, השכר ועונש שלה המקווה וצפוי בעיקר לעולם הבא. ואין צריך לומר השאלה הג', שהכל יודעים שהוא לטובת הבריות, לנחותם לטובה ולאושר. וכי יש מה להוסיף על זה? ובאמת אין לי מה להוסיף כלום. אולם, מתוך שידועים את ג' ידיעות הללו, ושגורה כל כך בפיהם מגרסא דינקותא, על בוריים, עד שלא נמצא להם שום הוספה וברור דברים, במשך כל חייהם, הרי זה מורה על אי הידיעה בדברים הנשגבים האלה. ובהכרח שהם כל עיקרי היסוד, אשר כל המסע של בניין הדתי בנוי ונשען עליו. ואם כן הגידו לי, איך זה אפשר אשר נער קטן כבן י"ב או י"ד שנים, כבר נמצא לו מקום מוכן במוחו לכלכל היטב ולהבין ג' ידיעות דקי העיון כאלה. ומכל שכן, באופן מספיק כזה, שלא יוצרח לו עוד להוסיף עליו דעה והשכל במשך כל ימי חייו. אכן, כאן הדבר קבור. כי ההנחה הנמהרה הזאת הביא לכל קלות הדעת והמסקנות הפראיות שמילאה את אוויר עולמנו בדורנו זה, והביא אותנו לידי מצב אשר הדור השני כמעט שנשמט כולו מתחת ידינו. נו, דבר מאוד מיוחד הוא מספר לנו. קודם כל, באמת, מהותה של הדעת, לשם מה היא קיימת, ועוד מה הוא אומר, מטרתה בעולם הזה ובעולם הבא, והטובתה לטובת הבורא ולטובת הבריות. אז ברור שכל אחד יכול להגיד מה שהוא עונה, כן? שמהותה של הדעת זה ברור, שקיימת, מספר לנו איך אנחנו צריכים להתנהג, ושזה יהיה לטובתנו, עולם הזה, עולם הבא וכו'. זאת אומרת, דברים שהם המציאו אותה האגו שלנו, הרצון לקבל, וכך זה נוח וטוב לכולם, וגם ככה זה כל הדתות, כולל היהדות, שאין בזה שום ההבדל, כי כל הדתות והיהדות הם נולדו, התייצבו, אחרי חורבן בית המקדש. לפני זה, זו הייתה חוכמת הקבלה, שורה בכל העם, כמו שבעל הסולם אומר לנו בתחילת ההקדמה לתלמוד ספירות, שהוא רוצה לפוצץ מחיצת הברזל, המבדילה בינינו לחוכמת הקבלה, מעת חורבן בית ואילך. זאת אומרת שלפני חורבן בית, לפני חורבן בית המקדש השני, היינו נמצאים בחוכמת הקבלה, עם החוכמת הקבלה, עם תורת האמת
בידינו ובליבנו. מה שאם כן, מחורבן בית המקדש והלאה, עם זה שנפלנו מאהבת אחים לשנאת חינם, אז הסתלקה מאיתנו תורת אמת, חוכמת הקבלה, ואנחנו נמצאים ביהדות. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על העולם בצורה אגואיסטית, וגם כן על הדת, אנחנו מסתכלים בצורה אגואיסטית. וזה כבר לא, לגמרי לא אותו דת מה שהיה לפני זה, לכן כתוב על זה כולם כבהמות נדמו, ואנחנו נמצאים אך ורק ברצון לקבל אך לעצמנו. לכן גם כן לא יכולים ללמד נכון את הדורות, ויש ירידת הדורות, מאז אפילו מהחורבן בית המקדש, שיצאנו מההבנה, מההרגשה, מהי תורת אמת. אבל עוד חוץ מזה, בירידת הדורות ירדנו, הידרדרנו למצב שאין לנו בכלל שום מגע וגישה והבנה איפה אנחנו נמצאים ומהי התורה שצריכה עוד לעלות אותנו לדרגת האלוקות. ולכן נמצאים אנחנו במצב מאוד מאוד חשוך ולא מרגישים את החושך. זאת אומרת, אי אפשר להגיד שזה הסתר כפול, אלא בכלל, זה לא הסתר, אלא נתק, שגם כן הנתק לא מורגש. וזה המצב הנתון להיום, וממנו אנחנו צריכים להתחיל לעלות. ולעלות למצב האמת, אנחנו יכולים על ידי זה שאנחנו נברר. מהותה של הדעת, הדעת היא לטובת הבורא ולטובת הבריות, צריכה להתקיים בעולם הזה או לעולם הבא. כל הדברים האלה, אם אנחנו נברר, כי זה דברים שכל אחד רוצה לדעת, כי זה קרוב לו. אז אם אנחנו נברר אותם, ודאי שאדם כבר בזה ירחוש ממש השקפה חדשה. כן. אמרת שהדת היהודית נוצרה אחרי חורבן בית המקדש. יהדות, מה שיש לנו נכון להיום. ודאי שככה. אז אם אתה יכול קצת להסביר ולהרחיב, אז תורך. אין לי מה להסביר. היהדות לכאורה הייתה קיימת גם לפני חורבן בית המקדש. עד היום כך ידענו. לא, לפני חורבן בית המקדש זה לא יהדות. מה שאנחנו מתכוונים לזה היום, זה חיים לפי חוכמת הקבלה. לפי יחס לגלות את הבורא, דרך ואהבת לרעך כמוך. מאהבת הבריות לאהבת השם. להיות יחד בכל ישראל חברים, חבורה אחת וכן הלאה. זה המצב שבו אנחנו מסוגלים לגלות את האלוקות, חיבור שלנו עם הבורא, גילוי הבורא בתוך הנברא, שהנברא שמתחבר עם האחרים, הוא מגיע למצב של החיבור שנקרא שכינתה, שכינה, או מלכות. ואז הכוח העליון, האור, הבורא, מתגלה בתוך המלכות, לפי ההשתוות בינה לבין האור. השתוות יכולה להיות בזה שהמלכות היא כוללת בני חלה, זאת אומרת נשמות בודדות, שמוכנות, רצונות בודדים, שמוכנים להתעלות מעליהם כדי להתחבר ביניהם, ואז הם מייצבים ביניהם, כמו אנחנו משתדלים לעשות בסדנאות, הם משתדלים לעשות ביניהם אותו כוח ההשפעה הדדי שהוא כבר אותו כוח, הוא נקרא השכינה שמוכן לקבל גילוי הבורא. ודאי כל הפעולות האלו גם כן נעשים על ידי מאור המחזיר למוטף. אז התמונה הזאת של היחסים בין אנשים והגילוי של הכוח העליון ביניהם, זה מה שהיה בעם שלנו עד החורבן? כן, זה היו החיים שלנו, ומגמת החיים הייתה עוד יותר ועוד יותר להתחבר, לגלות עוד יותר ועוד יותר הזדמנויות אפשרויות, זאת אומרת העומק של הרצון השבור יותר ויותר, ועליו להתחבר יותר וכך לגלות את הבורא.
וככה הגענו לבניית בית המקדש הראשון. אחרי 40 שנות המדבר, אחרי 40 שנות המדבר זה נקרא ש שאנחנו שאנחנו בונים את הכלי ולהשפיע על מנת להשפיע. ואחר כך כניסה לארץ ישראל, זה נקרא רצון קהל, ישראל, שזה כבר רצון לקבל גם כן, אפשר לקיים אותו בעל מנת להשפיע, אחאב. וכך הגענו לזה שגם אחאב נעשה מתוקן, וזה נקרא בית של קדושה, שבתוך אותו אחאב היינו יכולים לקבל גם כן מאור על מנת להשפיע. זה נקרא בית המקדש הראשון. ובזה אנחנו הגענו לתיקון שלנו. לתיקון של כל העם ישראל הגיע לגמר התיקון שלו הפרטי. ומרגע זה והלאה, היינו צריכים להישבר, כמו בדוגמת שבירת הכלים בעולם הניקודים. ואז, התחילה שבירה. נו, איך שזה התממש בעולם שלנו, על ידי דוקים, פרושים, אנחנו קראנו לזה היסטוריה. זה לא חשוב איך שזה התלבש בעולם הזה. אנחנו צריכים ללמוד הבחנות פנימיות. אני לא בקי בהיסטוריה כל כך. דווקא רבש היה מספר הרבה מזה. הוא היה ככה, גם כן על חסידות הרבה. היה מאוד בזה, ככה שורה בזה. נמצא בזה. וזהו, ואחרי חורבן בית המקדש הראשון, גלות בבל 70 שנה, חזרה, בניית בית המקדש השני, וגם כן שבירה שלו, שזה כבר היה ברור. האמת שזה היה ברור, יעקב היה כביכול רצה לספר להם את כל התהליך. ככה אומרים אנשים, סתם כך. אבל זה באמת, כל מקובל היה מבין שהתהליך הוא צריך להיות כזה. כן. אז כך התקיים העם היהודי עד החורבן? עד החורבן בית המקדש השני, העם בפחות או ביותר, נעלמו עשרת השבטים, היו בעיות, מלחמות, בירורים עם הזרים ובינינו, אבל היינו, כל המלחמות האלו, זה מלחמות הקודש, כי היינו בבירור הכלים. לטוב, לרע, לא חשוב, אבל מלחמות רוחניות, להישאר עד כמה שאפשר נגד מגמת הנפילה, בכלים דהשפעה. להישאר בכלים דהשפעה, עד כמה שאפשר. כן. אז זו היהדות שעד החורבן? זו היהדות שעד החורבן? כן. זו... תגיד יהדות, אבל אני לא רוצה לקרוא לזה יהדות. זה מה שאני רוצה להבין. העם היהודי היה קיים לפני החורבן או לא? העם היהודי. כן. אנחנו יודעים שהוא קיים גם לפני החורבן, לא? מי נחרב? אבל זה היה עם אחר. זה היה קיום אחר. אנשים היו חיים בצורה כזאת שהם היו בגילוי הבורא. הם היו יודעים בשביל מה הם קיימים. הם היו מבינים מה ההבדל בין עם ישראל ליתר העמים. שהוא קיים כדי להיות כאיש אחד בלב אחד, ובזה לגלות את הבורא. והיה נאבק עם כל הרצון לקבל שלו, שכל הזמן היה מתגלה יותר ויותר, והם היו נאבקים בכל זאת להישאר בדביקות ביניהם ועם הבורא. וודאי שלא היו יכולים להישאר במגמה כזאת, כי הכוונה היא להישבר ולהיכנס בין הגויים, ולהיות שם 2000 שנה עד ימינו, כדי להתערבב איתם יחד, כמו שכתוב, לא יצאו בני ישראל לגלות, אלא כדי לצרף להם נשמות הגויים, ועכשיו בימינו להתחיל להתקן, קודם כל בעצמם, ישראל השבור הזה, ואחר כך גם אומות העולם, כמו שבעל הסולם כותב בסוף ההקדמה לספר הזוהר. זה התהליך היה ברור. כן. אז כשאתה אומר... אבל אז אני אומר יהדות דאז ויהדות של היום, אני רוצה לקרוא, לא רוצה לקרוא באותו שם, כי זה מבלבל. אז היהדות של היום,
מה נוצר אחרי החורבן שלא היה קיים קודם, שלא אנחנו קוראים יהדות? הרצון השבור שנקרא על מנת לקבל, הוא התחיל לשלוט בעם שהיה קודם עם ישראל. והעם שיצא לגלות, ממה גלות? מדביקות בינו הדדי ובין הבורא, הוא כבר לא עם ישראל. הוא כבר לא ישר כל. אין עם ישראל בגלות. אין דבר כזה. אם אתה בניתוק מהקדושה, מעל מנת להשפיע, אתה לא עם ישראל. אתה מבין? ישראל זה בכלל, זה קו אמצעי. זה שימוש בכל הכוחות שלך בעל מנת להשפיע. להידמות, להידבק בבורא. זה לא היה, אלא ההפך, התקיל הנסיגה. אנחנו לא מדברים מי השם או מי לא השם. זה לפי תוכנית הטבע, אבל אתה לא יכול לקרוא על, על המצב הזה שזה עם ישראל. אלא זה נעשה, הוא גם כן, השיטה שהוא היה קיים, שהתחיל להיות קיים, היא כבר לא שיטה שהיה משתוקק לדביקות בבורא. לא. זה נקרא חורבן. אבל חורבן, אתה יכול להגיד ככה, חורבן, גם לפני החורבן כבר היו מדרגות של ירידה, נכון? נכון. אבל בסך הכל היו בדביקות. אבל בדביקות שהיא יורדת, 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 עד שהיא מגיעה לאפס. וחורבן זה באפס, נגיד, נו, יותר קל לנו ככה. ומתחיל להיות למטה מאפס, על מנת לקבל. ממש יותר ויותר ויותר. וזה בכללות העם. לא באנשים בודדים שהיו גם קודם ככה. מתייבנים למיניהם וכן הלאה. כן? אלה הכלל האומה. כן? חוץ מהיחידים שבכל דור ודור, כן? זו תקופת, אתה מבין, אז התחילו תקופות, כן? ואז העם היה יורד, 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 בכללות, על מנת לקבל, עד ימינו. ואז המציא לעצמו כל מיני שיטות. שכר בעולם הזה, שכר בעולם הבא, דביקות בלימוד בלבד ולא בהשגה פנימית, לפי מספר דפים שיודע ולא לפי המדרגות הרוחניות שרוכש, שהם כולם בעל מנת להשפיע. מה זה רוכש? רוכש כלים להשפעה, רוכש אהבה לבריות וכן הלאה. אין דבר כזה, אלא הכל להפך, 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 עד שהגענו לסיום של כל הנפילה, שהיום זה מי יודע בכלל על מה שצריך להיות. אלה כולם בניגוד, כולם במלחמה נגד חוכמת הקבלה, כולם בשנאה. מה זה? אתה יודע כמה פעמים התנפלו עליי בגלל שאני אומר על חוכמת הקבלה שאימא שיכולה להציל אותנו, שצריכים להתעסק בה, להתנפל בצורה פיזית אפילו. אנשים דתיים לא יכולים לסבול את זה. אז מה אתה אומר? אנחנו לא נמצאים אנחנו נמצאים באותה יהדות מה שהיה קודם? אני לא מאשים אף אחד. זה מצב הנכון, הטוב, שצריך להיות. סימן שאנחנו באמת נמצאים בסיום, וצריכים מכאן רק לעלות. כן. אז היהדות הגלותית שהתחילה אחרי החורבן, מה היא בעצם? מה התחילה אחרי החורבן בעם שקודם לא היה? על מנת לקבל, כוונה על מנת לקבל. היא משנה כל הגישה. זה, אנחנו לא מבינים, אתה רואה, אנחנו כמה שלומדים, כמה שמתקדמים, אנחנו מתקדמים בחזרה לאותו השלב של המחסום, כן? זמן הכנה בינתיים בחזרה זה נקרא, ואנחנו לא מבינים עדיין מה כל כך ההבדל הגדול, שלא נמצאים מצד השני. זאת אומרת, לעבור את נקודת החורבן,
ולעלות מעליה לבניית הכלי בינינו, שנתחיל להתחבר בינינו, שיבנה פעם ראשונה בחיבור בינינו את הכלי הקדוש, כלי דהשפעה, שבה נגלה את הבורא. זה מה שאנחנו עושים. אנחנו עכשיו רוצים לעשות תוך כמה שנים אותה ירידה בחזרה, אותה עלייה עד הנקודת החורבן. כי זה חוקים, הם חוקים. אתה צריך להגיע לאותו פוטנציאל, כן? לאותו כוח, לאותו קשר, מה שהיה בנקודת החורבן. ואז אתה עובר אותו ונכנס שוב לאותו אזור של החיבור, האהבה וגילוי הבורא. ומתחיל לעלות בחזרה לבית המקדש הראשון, כן, כי למדה השפעה קודם, להשפיע על מנת להשפיע, אחר כך לקבל על מנת להשפיע, עד הגובה של בית המקדש הראשון. רק אתה עכשיו עושה את זה לא לבד, אלא יחד עם כל העולם. אתה עכשיו עולה, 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 עולה לנקודת החורבן, אתה תראה איך שהעולם גם כן, לאט, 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 ילך איתך יחד אחריך, יעלו אותך על הכתפיים. כמו שאומר ישעיהו. ואחר כך עוד יותר, אחר כך, מה זה נקרא שיעזרו לך לבנות בית המקדש? שעכשיו אתה לא תוכל לבנות בית המקדש לבד. אתה חייב שהם יעזרו לך, כי הכלים הם כלים משותפים כבר. אתה והם מהשבירה. לכן עברת שבירה והתקללת איתם, כדי עכשיו בחזרה שהם התקללו איתך וכולם נבנה בית המקדש. בית הכללי, כלי הכללי של החיבור בינינו הדדי, שבו בתוך חיבור התגלה הבורא. והגילוי יהיה אחר לגמרי. ממש זה, אני לא יודע, זה דברים שלא התגלו קודם, אף פעם. בזה אנחנו חוזרים לחלום של אברהם, שרצה לעשות ככה עם כל הבבל מיד. בלי כל התהליך. אתה מבין? זה ממש מממשים חלומו של אברהם. כן. אז בהקשר לכל ההסבר שנתת עכשיו, מה זה המאמר הזה? מהות הדת ומטרתה? מה הנושא שלו? על איזה דת מדברים? מה זה דת? הוא רוצה להגיד שאנחנו בימינו, אנחנו בדורנו, לא מסוגלים להבין, ולא מבינים באיזה טעות כלפי האמצעי שנקרא דת אנחנו נמצאים. באיזה חוסר תפיסה, לא חוסר, תפיסה שגויה, שקרית ממש, הפוכה עד כדי כך מאמת שאנחנו לא יכולים להפוך אותה ולגלות יחס הנכון. אבל אנחנו חייבים את זה לעשות. לדת, הוא קורא לא דתות למיניהם, כולל יהדות, הוא קורא רק חוכמת הקבלה. כמו במאמר, לא מהות הדת ומטרתה, אלא מהותה של חוכמת הקבלה, או איפה הוא אומר את זה? שחוכמת הקבלה זה הדת. בדור האחרון יש הרבה, ועוד? אולי יש, בכתבי דור האחרון הוא אומר שהצורה הדתית, של כל האומות צריכה לחייב בראשונה את חבריה את ההשפעה לזולתו בצורה של ואהבת לרעך כמוך, וזהו דת כולל לכל האומות. כן, אבל יש, ויש לנו מהות הדת ומטרתה, ועוד מהותה של חומת הקבלה ו... לא יודע, חומת הקבלה ומהותה גם כן. נדמה לי שאיפה, באיזה מקום עוד הוא... הוא אומר שדת זוהי חוכמת הקבלה, בקיצור. זה לא, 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 לא מתכוון במילה דת משהו אחר, חוץ מחוכמת הקבלה. בסדר? כן. נו, שם לי בחור. ואני צריך לתרגם. בלסלם, непонятное его отношение к религиям, но тем не менее,
нужно понимать, что он сам религиозный человек, он сам вырос в религиозной среде, она его воспитала. И любой человек, вот оппонент к этой статье, ему скажет, ну, ваш личный пример же говорит об обратном, о том, что вы говорите. Вы вышли из религии, вы прикоснулись с источником именно из религиозной среды. בעל הסולם יותר מזה, הוא היה רב גדול, הוא היה דיין בוורשה. וורשה זה היה מרכז של כל היהדות אירופה. ולהיות דיין בוורשה, זה היה צריך להיות יותר מכל מכל אותו הדור. וזה היה לא היום. זה היה ממש בסוף מאה הקודם. לא בסוף מאה הקודם, בסוף מאה ה-19, הכוונה. תחילת מאה ה-20, כן. לכן, ודאי שאתה צודק שהוא יצא מיהדות, וחוץ מיהדות מיידישקייט, מה שנקרא. זאת אומרת, ממש עם כל הדברים, הוא גם היידיש היה השפה שלו, שפת האם שלו, הוא גם לימד כל החיים שלו ביידיש. לכתוב, הם כתבו כולם בעברית ובארמית. אבל לקרוא, אבל לדבר רק ביידיש. זאת אומרת, הוא היה ממש איש מאוד דתי ומאוד יהודי, אבל זה מכך יצאו כל המקובלים. כך יצאו כל המקובלים. כולל רבש. נו, הוא נולד כבר במשפחה כזאת של האבא שלו, שכבר היה, בוא נגיד, שהתקלקל בינתיים. כן, אפשר להגיד על בעל הסולם דבר כזה. כן, לעומת היהדות. אבל אנחנו כולנו, זה ממש משהו אחר לגמרי. זה סיבוב כזה שאני, זה רק הבורא סידר מהשמיים. וגם כן סידר אותו כלפי הרבש. שהאדם הזה לקח אנשים, נו, אני הגעתי אליו כאילו איש דתי. כן, חזרתי בתשובה כביכול. וקצת למדתי שם כמה גמרות. נו, וכל כל היתר הדברים. אמנם שלא הייתי בזה ממש. הייתי חוזר בתשובה צעיר ככה. אבל אחר כך הבאתי לו אנשים לגמרי חילונים, שלא יודעים כלום על דת, על קבלה, על המצוות, על היהדות, שאפילו בצורה כזאת מקולקלת לא ידעו כלום שום דבר מהחיים שלהם. ממש ממרכז תל אביב. והוא לקח אותם. אתה מבין? זאת אומרת, זו הייתה המהפכה. הוא לקח אותם והתחיל ללמד. עם כל זאת התחיל ללמד אותם חוכמת הקבלה, שאסור, שאתה צריך, כמו שאנחנו לומדים, למלות קרישתו בשעת סופוסקים, וצריך להיות קדושים וטהורים, כי באמת, ללמוד חוכמת הקבלה, ללמוד חוכמת הקבלה, אתה צריך קודם להצטייד בכלים כאלו של הקדושה. מה זאת אומרת? על מנת להשפיע, באהבה, באור חוזר, צמצום, כל מיני דברים האלה. זה נקרא כלים קדושים. אתה צריך להיות כבר איש קדוש. קדוש זאת אומרת בהשפעה. לא שכיב כמו מפרשים שם את האלו ביהדות הרגילה. זה נכון כתוב. רק מפרשים לא נכון. ואז הוא לקח אותם והתחיל ללמד. זאת אומרת, הוא ממש היה מהפכן. אפשר להגיד שאצלו, מה שהוא עשה, בדורו, נעשתה המהפכה הרוחנית. הוא פתח דלת לכל אחד. אנחנו בכלל פתחנו דלת לכל העולם. כן? אבל זה אנחנו כבר וממשיכים. אבל אצלו הוא ממש המהפכן. כן, עשה את זה.
וידע שאני אעשה יותר. גם דיברנו על זה גם לפי האופי שלי, היה מובן. אז עכשיו, אם אתה שואל על בעל הסולם, אז היו יחידים כאלה בכל דור ודור, שלמרות שהיו מתחנכים ביהדות הרגילה, השבורה, זאת אומרת, בעל מנת לקבל, כן? היו מתוך ניצוץ שבלב, היו מחפשים ככה בריח, איפה יכול להיות משהו לנשמה שלי. זה לא מספק אותי. אני לא יכול להסתפק רק בשס או פוסקים ובשולחן ארוך ובתורה ומשניות. לא יכול. אני חייב משהו יותר פנימה. יותר להכיר את הבורא. זה מתוך החיסרון שמתגלה באדם. ואז הם היו תמיד מחפשים ומוצאים. מקובלים היו בכל הדורות. והרבה מקובלים. הרבה. אחרי בעל שם טוב. זה היה ממש מאות אנשים. כמה דורות. והם כולם יצאו מיהדות, אבל החיסרון התגלה בהם מאוד חזק. גם כן היו במצב הסביבתי מאוד חמור, שהיו לוחצים עליהם, שונאים אותם וכן הלאה. זאת אומרת, הבורא ייצב כאלה תנאים שיוכלו לצאת מרצון לקבל, שיוכלו להגיע להשפעה. לא, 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 אנחנו, כן. הסביבה הדתית שממנה יצאו מקובלים מדורות הקודמים, זה, איך להתייחס לזה נכון? זה כי הבחנה נוספת, זה כי תוספת אגו, זה כי תוספת לבניית כלים. במשך כל הדורות אחרי חורבן בית המקדש, אנשים שהיו בעלי השגה, הם היו מסתירים את זה. אתה רואה מה נכתב ובאיזה צורה נכתבים הספרים במשך כל הדורות, באיזה סגנון כותבים אותם אנשים. בכל זאת היו כאלו שהיו כותבים קצת יותר חופשי, היו מרשים לעצמם. רמב"ם, הרב יהודה הלוי, הכוזרי, ככה היו כאלה, אבל גם כן זה לא סגנון, זה לא קבלה נקייה, היו פה ושם קטעים. רב משה דליון גם כן כתבו, אבל אנחנו גם כן לא מכירים את הספרים שלהם. זהו. עד הארי זה היה ככה, אחרי הארי זה התחיל הפריצה ופריחה. אבל בכל דור ודור היו מקובלים, היו אנשים שהיה מתגלה בהם רצון חזק והיו מגלים את הבורא. היו מגלים. רק מהבעל שם טוב אפשר להגיד. אחרי הארי גם כן, רמח"ל. כן, וגם ארי קיבל לא מעט מכות. ולפני הארי, מקובלים היו כל הזמן כאלה נדחאים לפינה, כן, היו תמיד מספרים עליהם כל מיני דברים לא יפים, וגם ארי, גם רמח"ל, איך שנו אותו, איך דיכו אותו, כן? אם לא אגרא שכיבד אותו ואז עזבו אותו. אבל גם כן, בכל זאת, גם נפטר צעיר. אנחנו רואים שרק אותם המקובלים שלא היו מקדישים את עצמם רק לקבלה, אלא גם כן לעיסוק החברתי, כמו אגרא, כן? כאלו, שגם כן היו מתעסקים בקהל גדול, אז הם היו בזה שומרים על עצמם, שומרים על המקובלים שבדורם,
ואז היה איכשהו מצב קצת נרגע. אבל היו בעיות. מכאן אנחנו יכולים לראות גם כן אחד מהסיבות בין המתנגדים לחסידים, כן? שכל המלחמה הזאת, שזה לא בגלל חוכמת הקבלה, לגלות או לא לגלות, ודאי שרצו לגלות שניהם, כן? האלו ואלו המנהיגים היו מקובלים, אלה האם לגלות עכשיו ולא ובאיזה צורה וכו' וכו'. טוב, כן בנצ'ה. מושג הדת, מצד אחד זה משהו עליון, מעל סתם הצורה הפשוטה של האדם, ואני לא מצליח להבין, דת זה משהו שמחבר בין אנשים, מצד שני הוא גם מפריד בין אנשים. מה זה המושג הזה שנקרא דת או אמונות? יש הרבה כוחות בטבע שלא ידוע, ואדם מחפש על ידי מה הוא יכול להיות איתם ב- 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 בשלום. מה, זה לא מובן? כמו שאתה מחפש עם בני אדם. אז חוץ מבני אדם יש עוד כוחות בטבע. איך אני יכול להבטיח לעצמי יחס מהם הטוב? נו, איך? יש לך פטנט? בבקשה, אני מוכן לשמוע. יש איזה, עכשיו מתפוצץ הרגעה שם באיסלנד, כן? נו, אני יעשה כך שהוא לא יתפוצץ עליי? אולי אני אזרוק איזה ילד קטן לשם, תינוק, כן? אולי הוא רוצה לאכול את ההרגש הזה, שיוכל, רק שלא יפוצץ לנו כל העיר, וכן הלאה. אתה רואה איך שאנשים מתנהגים. הם מתנהגים כמו שלעצמם, כן? מה אני צריך לתת לו כדי שירגע, שיתייחס טוב עליי? מה קרה שם? איזה רעש עושים אנשים? עם הרגליים, עם הידיים? אפשר לשתוק או לא? כן. מצד אחד, דת זה משהו שיש לו קונוטציה לסובלנות, לאיחוד, לקבלת האחר. מצד שני, דת זה מוביל לקיצוניות גם כן, הפוך. אז איך זה פועל בשני הכיוונים באותו זמן? אני לא מבין. דת היא לתועלת בריאות. בעולם הזה דת היא כדי להרוויח העולם הזה, ואם אפשר גם כן עולם הבא. דת ודאי, כמו שהוא עונה לך, הוא עונה לך מה הם חושבים הבריות, כן? איזה רב הוא שלא יודע מהי דת, כן? מכל שכן השכר ועונש, הדת לתועלת בריות, ויש שכר ועונש בעולם הזה, בעולם הבא. תשאל מישהו, את כולם, כולם יגידו לך שכן, הם אפילו לא מבינים שאפשר להיות אחרת. הבורא טוב? טוב. עשה לנו טוב? כן. ומה? נתן לנו תורה? אם אנחנו, כתוב, אם אנחנו נעבוד בתורה, אנחנו נרוויח עולם הזה, עולם הבא. יהיה לך טוב בעולם הזה, קרן קיימת וכן הלאה, עולם הבא. הכל בסדר גמור, הכל כתוב. רק שזה כתוב בסגנון, במפתח של השפעה ולא של קבלה, על זה לא כתוב, רק על זה. על הכוונה לא כתוב, שאתה צריך להחליף כוונה, ואז כל התורה אתה תקרא בצורה הפוכה, בגישה של השפעה ולא בגישה של קבלה. ואז אותה תורה, אותו טקסט, יהפוך לך מתורת המוות לתורת החיים. כן. לאו דווקא כלפי יהדות, אלא בכלל, עצם ההתייחסות למשהו עליון, לאיזושהי אמונה, אז איך זה שאנשים סביב זה, זה כבר לא גורם מאחד, אלא איך זה פועל, וזה דווקא מפצל. מפצל, דת מפצלת. אז למה? אבל בעצם תיאורטית זה צריך לאחד. לא, דת מפצל מפני שהיא בנויה על האגו. על האגו. אם זה בנויה על האגו,
כן, בנו אל האגו, אז כל אחד הוא בפני עצמו, בסופו של דבר, עד כמה שהאגו מתקדם ובוער בתוך אדם יותר ויותר, אז נעשה לך יותר פלגים בעם, יותר מפלגות, יותר חלוקה של, של הציבור, יותר שנאה, כן? והיא בסופו של דבר גורמת הכל. כי אתה הולך הפוך מ"ואהבת לרעך כמוך". תדבר בבקשה היום עם אנשים מי בעד "ואהבת לרעך כמוך". הסתובבו עליך בגב כולם, ואנשים דתיים הראשונים. הם יגידו, יש לנו את הכל. כי כולם נמצאים ב... בחוסר הבנה על מה מדובר. אבל מושג הדת, אנשים בעצמם הגדירו שזה משהו שהוא מעליהם, זה משהו שהוא עליון. איפה? בכלל, בטבע האנושי, האמונה, הדת. תלוי איך לקבל, אני כבר עייף אתכם. תלוי איך אתה מקבל את זה, בכלים דקבלה או בכלים דהשפעה, נקודה. אתה קובע. זהו. דת בעצמו לא קיימת, לא קיים, אלא רק כלפי אדם. האדם קובע, האדם עשה את זה. האדם עשה את זה. חוכמת הקבלה זה משהו שאנחנו משיגים מהאלוקות, גם כן בכלים שלנו, לפי הכלים שלנו, לפי ההבנה שלנו, רק כלפי אדם החוכמת הקבלה הזאת קיימת. זה גילוי הבורא לנברא בעולם הזה. לנברא, בתוך הנברא, כלפי כלים הנברא. האם יש לבורא עוד נבראים ששם הוא מתגלה בצורה אחרת? לא יודע. עד כדי כך זה אישי כלפינו. עוד יותר מזה אני אגיד לך. איך אני יכול להשוות את חוכמת הקבלה שמתגלה בי, גילוי הבורא עם הנברא, עם מישהו אחר? גם על זה ישנה שאלה. אבל אנחנו מדברים על, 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 על דברים האלה שזה אינדיבידואליסטי. הכל האדם. אבל כאן שאני משיג את הבורא, אני כל הזמן מקבל ממנו. העירה, וזה, ואני עובד נגד הרצון לקבל שלי, נגד, זאת ההצלה. אם לא היה בורא לנו רצון לקבל, ולא היה הופך אותו ליצר הרע על ידי השבירה, לא היינו משיגים, לא היינו מבינים, לא היינו מנותקים מעצמנו, לא היינו שום דבר משיגים בצורה אבסולוטית, מעלינו. היינו רק שקועים בתוך עצמי, מה אני מרגיש, זה מה שיש, זהו. לכן יש הבדל כל כך גדול בין חוכמת הקבלה, שהיא לכן נקראת תורת אמת, ובין היהדות, שמתקבלת בכלים ש, של רצון לקבל, שזה השקר. ואנחנו צריכים להבין את זה ולדעת, חס ושלום, אני לא מעביר את זה לבני אדם, ולא לפלגים, ולא לאיזה מפלגות, ולא לשום דבר. אנחנו צריכים רק להבין בצורה אמיתית איפה אנחנו קיימים. כי מתוך זה אנחנו צריכים, יכולים הלאה להתקיים בצורה יותר נכונה. כולנו. באופן כן. כללי באנושות, הרבה פעמים מתעוררת השאלה, למה האמונות בכלל והדתות בכלל, הן כאילו לא, לא מאחדות בין אנשים? כי מתוך רצון... אתה ממש לא, אבל אתה... זה לא... כנראה שלא מודעים לכוח הזה של האמונות. אני לומד ממך על קשי תפיסה, כן? בחור חכם. על קשי תפיסה הזה. אתה מבין שזה לפי הכלים שתופסים. אמונות, דתות וכן הלאה. כלים של זה, זה רצון לקבל, ורצון לקבל עד כמה שהוא גודל בגודל, הוא גם כן גודל באיכות. שכל רצון ורצון ורצון ורצון. אם אני רצון לקבל קטן, תן לי משהו, עזוב, לחם מים. רצון לקבל יותר גדול. איפה הבשר והגווניה ופלפל? איפה רצון לקבל עוד יותר גדול? הסטייק הזה זה לא כמו שזה, והשמפני הזה זה לידו, למה לא? וכן הלאה. רצון לקבל כמה שיותר גדול, הוא מחלק לך רצון לקבל, מחלק לך את עצמו, ליתר ויתר הבחנות, כי הוא גודל באיכות יותר. כמות זה אנחנו חושבים שכך, זה הכל גדילה באיכות. ולכן כולנו מתרחקים זה מזה. מה היה לנו עד האדם הראשון? מה היה לנו מאדם הראשון עד אברהם? מה קרה עם אברהם? פעם הראשונה, מה שקרה, שהרצון לקבל התחיל להרחיק בין בני אדם. לכן אברהם המציא כביכול, מצא את השיטה הזאת,
שחייבים לחבר אותם קודם, כן? לפני זה מה היה? עם אחד ודברים אחדים. לפני זה היה עם אחד, לא הרגישו. היו מרבית שם כל מיני משפחות, חמולות, כל מיני גופים למיניהם בבבל. אבל לא הרגישו שהם שונים. לא הרגישו, ככה זה, עולם חיים. זהו. פתאום הרגישה שנאה, אפילו באותו שבט, באותו שם חמולה. הרגישו שנאה זה לזה. לכן אברהם התחיל לחפש כנגד השנאה הזאת. וגילה ש, ש, שזה בכוונה וכן הלאה. שאלה אחרונה. מי מ... היום מחפש, חוץ מהמקובלים, באמת, לפי זה אתה יכול לראות מי מקובל ומי לא. מי היום מחפש בשנאה שמתגלה בתוך העם איך לייחד אותו? כן. באמת לא נקלט, לא נתפס, איך מושג הדת שהיה אמור, שאמור להיות כמכנה משותף, כהורי מחבר, איך הוא הפך לכזה ש... כאילו, זה באמת לא, נת... זאת אומרת, לא נתפס. יש פה אולי הסבר קבלי, אבל זה לא, לא נתפס ב... למה זה קרה ככה. שכל כן. מושג הדת פילג את האנושות לכל כך הרבה חלקים, וגרם לשנאה בין העמים. לפני 2000 שנה, הייתה שבירה. שבירה זה נקרא שהרצון לקבל, שהיה איכשהו מחזיק לאותו זמן כבר בקושי את עצמו יחד, נשבר לרסיסים. כשנשבר לרסיסים, הבני אדם שאצלם הרצון לקבל נשבר, זאת אומרת, הוא התחיל להיות רק לכיוון עצמו. התחילו כך להתייחס גם כן זה לזה. כולם נעשו כזרים זה לזה. מה זאת אומרת זרים? שאני עכשיו צריך לקבל רווח כדי להתקרב למישהו. רק לפי זה אני מתקרב למישהו. רק לפי הרווח. קודם היה רווח בהשגת האלוקות. עכשיו רווח גשמי. תביא לי לרוויח, אני מוכן להתקרב. לכן, איפה אתה רואה יהודים מיוחדים? אם מתנפלים עליהם, מרגישים רווח בזה שמתחברים. ברגע שלא מתנפלים עליהם, הם מתפרזים. מתפרדים. וכך זה ברור. במיוחד אצלנו, כי אנחנו עברנו שבירה. באומות העולם לא מורגשת כדי כך. היום גם כן, כי הגענו בהתפתחות הרע הכללי, בהתפתחות היצר הרע, רצון לקבל. אבל ליהודים זה תמיד, ועוד כמה. כי השבירה נמצאת ביניהם. ואתה רואה את השבירה הזאת בין כל הדברים. ואתה אומר, איפה היהדות? היהדות שהיא בנויה על הרצון לקבל לעצמו, היא גם כן פועלת בצורה כזאת. ואתה רואה הרבה פלגים, מפלגות והכל. בתי כנסת אחד, זה כמו בבדיחה, שרבינוביץ' בונה שני בתי כנסת, לאחד הוא הולך ושני דווקא לא הולך. נו, נקווה שאנחנו נבנה בית משותף לכולם ונלך ונשב בו כולם. בבקשה. נקרא מספר הודעות לסיום. מפתחות פנימיים. מכללת קבלה לעם מזמינה אתכם לערב בו תוכלו להבין את החיים על פי חוכמת הקבלה. מחר, יום חמישי, 19:00, בסניפי המכללה בתל אביב, ירושלים, נתניה, באר שבע ואשקלון. לפרטים נוספים, 1-700-509-209. בזאת נסיים, תודה ויום טוב. המציאות חולפת ואני עכשיו חושב מה ייתן תקווה ויסלק את הכאב יוצא אל הרחוב מתערבב בתוך כולם מי צריך את מי יותר אני או העולם Here we are you should come along with one voice we can
Теперь я точно знаю, все мы соединены. Любой вопрос решаем, если вместе будем мы. Жизнь она как сказка, если мы одна семья. Бесконечно прекрасный мир и 7 миллиардов я. Here we are, you should come along. With one voice we can spread this song. Bring down the walls, you know it won't be long. When we're together we cannot be wrong. Aún deseo por la unión. Todas las puertas se abren al abrir tu corazón. Nada es imposible cuando hay fuerza y voluntad. Juntos bailaremos hasta la eternidad. Here we are, you should come along. With one voice we can spread this song. Bring down the walls, you know it won't be long. When we're together we cannot be wrong. Here we are, you should come.